אני רוצה לדעת בדיוק כמה כסף הוצאנו, על מה הוצאנו, למה הוצאנו, ומה זה לכל ארוחות קונטרול פריק. יש לכם כל כך הרבה על הראש, אתם חייבים עוזר אישי. חדש מלאומי דיגיטל, עוזר דיגיטלי אישי. הוא יזכור במקומכם, יעדכן אתכם במה שחשוב, ויוריד לכם לא מעט מהראש. העוזר הדיגיטלי כבר מחכה לכם באתר, באפליקציית לאומי, ובקרוב גם בצ'אט דיגיטלי. לאומי איתך.